הבאים לתחרות יזם השנה 2016 של יוניסטרים. איזה כיף לראות אתכם. המוצר שלנו זה בטרי, הוא תוסף ייחודי למתן שמאפשר שליטה מלאה על זמן ההתנה, וברגע שהטלפון יגיע ל-100% הבטרי יעשה דבר פשוט, יפסיק את ההתנה. ערכה שכוללת שבב GPS באפליקציה, והיא מאפשרת איתור בזמן אמת של חיות מחמד או בקר. האפליקציה נותנת מידע לגבי מצב הים, לדוגמה צבע הדגל, טמפרטורת המים, טמפרטורת האוויר, אם יש חנייה בחוף, אם יש מזנון. קיפ-אפ הוא כיסוי להגה המתריע לבפני הנהג על הרדמות בזמן נהיגה. המוצא שלנו זה מנגל מתרחב, אתה יכול להקטין ולהרחיב אותו לפי הצורך שלך. שני דברים הם הסוד להצלחה. התמדה והתמדה, רצון ורצון. צריך לרצות דעת כאב ולהתמיד בלי הפסקה. הכי חשוב להשקיע בחינוך, בסופו של דבר שיש לך חינוך ויש לך השכלה גבוהה ויש לך תרבות, זאת התשתית הכי טובה. המפתח לסטארט-אפ ניישן בעבר ובעתיד זה ההון האנושי והאנשים. זה מה שהופך אותנו למיוחדים. מרק צוקרברג היה בן 19 כשהוא הקים את פייסבוק. אין לי ספק שיושבת כאן היום מישהי או מישהו שיכולים להקים את פייסבוק הבא. בואו נראה. Keep up, נתניה! למיזם שזכה במקום הראשון, מרכז יזמות עמל חדרה. See you!